כאן 50, תסתכלו איזה דברים מגניבים הבאתי, אבל בטח אתם שואלים אותי, מה זה דברים האלו שבפנים? אז אנחנו הולכים לפתוח את זה ולראות, זה משהו שקשור לאגי ואגי חברים, נכון? אז יאללה, לפני שאני ממשיך, שימו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ, כמובן לא לשכוח להפעיל את הפעמון, כדי מה? נכון, שלא לפספס שום סרטון שאני מוציא, ויאללה בואו נפתח! יש פה את אגי ואגי! כמו מחזיק מפתחות, איזה דמות יפה, תסתכלו, מגניב, אה? נכון, וממש יפה, כאילו צבע והכל, אין שום פספוסים, עלה יפה. בשביל 2 שקלים, זה טוב מאוד, נכון? כל שקית עלה כזו 2 שקלים, יאללה בואו נראה. מה אתם אומרים פה? בואו נפתח! ומי יוצא לי פה? איזה צבע, מה אתם אומרים איזה דמות? ופום, מישהו ירוק! איך קוראים לו ירוק? סלי משהו כזה, נכון? או סילי מילי משהו כזה, נכון? אם מישהו יודע איך קוראים לו ירוק, בבקשה תרשמו למטה בתגובות. פוקס, דרך אגב, פספסו קצת צבע, הנה אתם רואים פה את פרק. אבל מזה הוא גם נראה יותר מפחיד ממה שהיה. כן, אבל כן, הנה אתם רואים פה זה כבר ירוק. פה דווקא איך שאמרתי זה יותר יפה, זה פחות. אוקיי, יש פה צהוב נראה לי, כן, צהוב, איך קוראים לצהוב? מישהו יודע? מישהו יודע? תרשמו לבד, בישר בתגובה. כל הכבוד, תסתכלו איזה יפה זה. זה צהוב. כל המשפחה נראה לי נעשה אותה היום. מה אתם רואים? יש גם פה? בואו נראה, לך תדע. הופ, איזה צבע פה, כיסי מיסי, תסתכלו איזה מבסוטה היא, נכון, יפה מאוד, אוקיי, אז דרך אגב זה וזה, וואלה דמויות יפות, הנה, פה קצת, ופה, בסדר, אפשר לעשות את כולם מחזיקים מפתחות, יאללה, אז בואו נעשה 350, ברוכים הבאים ל-350, האם יש לי פה דמות כפולה או לא, מה אתם אומרים? יש, אין? אני חושב שאין, אבל יכול להיות שיש. מי צודק, אם אני צודק או שאתם צודקים? בואו נראה. נוציא, ובום, ויואו, יש, וואי וואי וואי, אחד המפחידים, מי זה לבן כזה? יש כזה בכלל במשחק? אני לא יודע. אז, כן. מי שאמר שאין לי כפול, זהו צודק. אז יאללה חברים, מה אתם בסרטון? שימו לייק של מרחים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון. כמובן לא לשכוח לשתף את זה לחברים, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי. ביי ביי!